אמרתי את דעתי כבר מזה מספר שנים, שבמוקדם ומאוחר לא נוכל להשלים עם שלטון החמאס בעזה, עם הפיכת עזה לבסיס טילים איראני חמאסי, ולכן בתזמון המתאים אנחנו נצטרך לא רק להגיב שם, אלא גם להכריע שם. אנחנו מגלים איפוק רב, אבל גם לאיפוק יש גבול, ואם זה יימשך, אין ספק שנידרש לפעולה, ואני מאוד מקווה שאכן לא נצטרך להגיע לפעולה הזאת מכל מקום, כפי שזה קורה, ואם זה ממשיך, לא יהיה מנוס.